אנחנו בבעיית תנועה, שאלון 581, קיץ 2015, מועד א'. זה הולך כך. מכונית אחת, ככה הם מסמנים אותם, אחת, שתיים ושלוש. מכונית אחת ומכונית שתיים יצאו באותו זמן ומאותו מקום לאותו כיוון. נניח מפה לשם. המהירות של מכונית אחת היא 50 קמ"ש, והמהירות של מכונית שתיים היא 40 קמ"ש. כעבור חצי שעה מרגע היציאה של שתי המכוניות, יצאו גם מכונית שלוש, יצאה גם מכונית שלוש, מאותו מקום לאותו כיוון. ברגע שמכונית שלוש פגשה במכונית שתיים, עצור. אני אקרא, לא אומר שאני לא אקרא את ההמשך, אבל ברגע שאני שומע את המילה פגשה, אני עוצר ועושה טבלה. מכונית שלוש פגשה את מכונית שתיים. מכונית שלוש פגשה את מכונית שתיים. אני עושה טבלה קטנה, לא צריך יותר מדי. אז יש לנו דרך מהירות זמן, נסלמן את זה דרך מהירות זמן. זה הולך ככה המשפט. ברגע שמכונית 3 פגשה את מכונית 2, המרחק בין מכונית 1 למכונית 2 היה 15 קילומטר, המהירויות של כל המכוניות היו קבועות. אבל אמרתי לכם, ברגע שמעתי פגשה, יש פגישה, אני עושה טבלה עד הפגישה. מכונית 3 ומכונית 2. אז פה הם נפגשו. 3 ו-2 נפגשו פה. כמה זמן לקח עד הפגישה? אז נעשה, נזמן, סמן T את הזמן שמכונית 2, מרגע שמכונית 2 יצא, עד הפגישה. אז T. מה המהירות של מכונית 2? אמרו לנו 40, ולכן אז המרחק שהיא עברה זה 40 T. כלומר, המרחק מפה לפה זה 40 T מבחינת מכונית 2. מה הזמן של מכונית 3 עד הפגישה הזו? נאמר לנו שכעבור חצי שעה היא יצאה. כעבור חצי שעה מרגע יציאת שתי המכוניות האלה, יצאה מכונית שלישית. אז אם מכונית 2 לקח לה זמן T עד הפגישה, אז למכונית 3 לקח T פחות חצי, כי הייתה פחות זמן על הכביש. היא יצאה מאוחר, חצי שעה פחות. T פחות חצי. מה המהירות שלה? אני לא יודע, נקרא לה V. וסוגרים, דרך. V, T פחות חצי. עכשיו היות ושתיהן הגיעו עד לפה, לאותו מקום, אז הם עברו בסך הכל אותה דרך. הנה, אפשר לבטא את הדרך לפי מכונית 3, ואפשר לבטא את הדרך לפי מכונית 2. אז אפשר לבנות משוואה ולומר, 40T שווה ל-V, T פחות חצי. זו משוואה אחת, כרגע זה שני נעלמים, אין לי מה להתעסק איתה כרגע, לא רואה שמשהו ייפול פה. ברגע שמכונית 1, 2 נפגשו, 3 ו-2 נפגשו, היה המרחק, איפה זה? המרחק בין מכונית 1 למכונית 2, 15 קילומטר. זה גם בין מכונית 3, כן? היה המרחק בין מכונית 1, 2, 15 קילומטר. אז נסמן פה את מכונית 1. המרחק פה היה 15 קילומטר. כן? אמרו, ברגע שזו וזו נפגשו, באותו רגע המרחק בין 2 ל-1 הוא 15 קילומטר. כלומר, מה ללמד? כמה זמן לקח למכונית 2 להגיע מפה עד לפה? T. סימנו את זה. את אותו זמן, היות ומכונית 1 יצאה איתה באותו זמן, אז מכונית 1 לקח אותו זמן, T, להגיע עד לפה. מה הדרך שהיא עברה? בואו נראה. נעשה לה טבלה קטנה, דרך, מהירות, זמן, אני מדבר על מכונית אחת. שוב, מכונית שתיים, לקח לה זמן T להגיע עד לפה. באותו רגע ממש, מכונית אחת נמצאת פה. עכשיו, היות והם יצאו יחד, אז לקח, כמה זמן לקח למכונית אחת להגיע עד לפה? לקח לה T, שעות. איזה מרחק היא עברה? היא עברה את זה וזה.
המרחק מפה עד לפה, אפשר לומר, זה 40 TI ועוד 15 קילומטר. מה המהירות שלה? סליחה. המהירות שלה זה 50. אפשר לסגור את זה 50 TI. כלומר, הדרך שמכונית אחת עברה זה 50 TI. כל זה 50 TI. אבל אני יודע מהסרטוט שזה שווה ל-40 TI ו-15 TI. אז אני יודע ש-50 TI שווה למה? 40 TI ועוד 15. כן? הבנתי שהזמן שלקח לה להגיע מפה עד לפה זה T, בדיוק שמו, כמו שלקח למכונית 2 להגיע מפה עד לפה, שזה T. המהירות של ה-50 סגרתי, 50 T. בסרטוט אני רואה שהמרחק הזה זה 40 T ו-15, אז עשיתי משוואה. אני רואה שאם אני אעביר 40 T לצד שני, יהיה לי 10 T שווה 15, אז T שווה 1.5. אם אני אחלק ב-10, T שווה 1.5. אז אני יכול כבר ללכת למשוואה הזו ולהציב. 40 כפול 1.5 זה 60. שווה V כפול, כמה זה? 1.5 פחות חצי כפול 1. אז V שווה 60. בסעיף א' אומרים, מצא את המהירות של מכונית 3, שזה המכונית V, שזה המהירות V, ומצאנו שהמהירות הזו 60. בסדר? אנחנו נעבור לסעיף ב'. אנחנו בסעיף ב' שאומר כך, האם ייתכן שאחרי הפגישה בין מכונית 3 ל-2, יהיה המרחק בין 2, בין 3 למכונית 1, שווה למרחק בין מכונית 2 למכונית 1? כמובן שקשה להבין את הדברים האלה, אני אקרא את זה עוד פעם. אחר כך אני אגש את הסרטוט, תתחיל לעשות לי סדר. האם ייתכן שאחרי הפגישה בין מכונית 3 למכונית 2, יהיה המרחק בין מכונית 3 למכונית 1 שווה למרחק בין מכונית 2 למכונית... המוח לא יכול להבין את זה. בואו נעשה סדר בדברים האלה. אז אני יודע שזה 40 T. 40 T זה... T זה היה 1.5, נכון? אז זה 60. זה 60 קילומטר פה. בואו נראה מה אומרים. האם ייתכן שאחרי הפגישה בין מכונית 2 ל-3, כלומר מהרגע הזה שזה קרה, יהיה המרחק בין 3 ל-1, אני עוצר, המרחק בין 3 ל-1, בהמשך כאילו, מה יהיה המרחק בין 3 ל-1? בואו נראה. כרגע, מרגע שהתחלנו, נגמרה הפגישה, פגישה צא, המרחק ביניהם הוא 15. המהירות של זו 60 ושל זו 50. כלומר, מה קורה? זה 15 וכל פעם זו יש לה 10 קילומטר יותר מזה, 10 קמ"ש יותר מזו, ולכן עבור בכל שעה היא סוגרת את הפער ב-10. כן? היא סוגרת את הפער ב-10, זאת אומרת, הפער הוא 15, מה שיש, אבל יורד כל הזמן 10 כפול הזמן, כפול T. לדוגמה, אחרי חצי שעה, אמנם מכונית אחת נוסעת, היא נוסעת, כן? 50 וזו 60, אבל אחרי חצי שעה כבר הפער לא יהיה 15, מה יהיה הפער? 10 כפול, מה אמרנו? חצי שעה, אחרי חצי שעה 10 כפול חצי זה 5, 15 פחות 5 זה 10. כלומר, זו תיסע, אבל זו נוסעת יותר מהר מנה, ולכן סוגרת את הפער. אז זה הפער בין מכונית 3, בין 3 ל-2, ל-1, בין 3... לאחד. האם ייתכן, שימו לב כמה פעמים אני קורא את זה, האם ייתכן שאחרי הפגישה בין מכונית 3 ל-1, יהיה המרחק בין 3, אחרי הפגישה, עזבו את הפגישה, אחרי הפגישה, יהיה המרחק בין 3 ל-1, זה שווה למרחק בין 2 ל-1. מרחק בין 2 ל-1. מה יהיה המרחק בין 2 ל-1? בין 2 ל-1. אצלהם המרחק גם 15 קילומטר, איך אומרים, מתחיל, אבל הפער הולך וגדל. מכונית אחת תופסת פער ממכונית 2. למה? מה המהירות של מכונית 2? 40, וזו 50. אז היא בפער עליה 10, במהירות של 10 כמה שיותר. ולכן, ככל שעובר הזמן, היא תופסת ממנה מרחק יותר גדול. כלומר, זה כבר לא יהיה 15, אלא יותר מ-15. כמה? המהירות שלה זה 10,
כאילו, 10 יותר כפול T. שוב, פה היות ומכונית 3, המהירות שלה גדולה יותר, אז שהם התחילו אחרי הפגישה, הפער היה 15, אבל מכונית 3 סוגרת את הפער. הנה סוגרת את הפער. 15 פחות 10 T. וזו, בין 2 ל-1, המרחק ביניהם 15, אבל המרחק הזה הוא לא קטן, אלא הולך וגדל. כי המהירות של 2 גדולה ב-10 מהמכונית של... המהירות של 1 גדולה ב-10 מהמהירות של 2, ולכן הפער הזה הולך וגדל, הולך וגדל. אז אומרים, האם המרחק בין 3 ל-1 יהיה שווה בין 2 ל-1? אז בואו נעשה שווה. אם זה יהיה, נקבל תשובה אמיתית, T שווה ככה, T שווה ככה. אם לא, אז אין דבר כזה. מינוס 10T נעביר לפה, זה 20T. 15 זה שווה 0. נחלק ב-20, T שווה 0. מה אומרת המשוואה? אומרת, אתה רוצה שהפער בין זו לבין זו יהיה שווה, זה קורה רק כשהתחלת את הניסוי. T שווה 0 בזמן הפגישה. אחר כך זה כבר לא יקרה. בסדר? אחר כך זה כבר לא יקרה. האמת שאפשר לראות את זה, כן? זה 15 כשהפער הולך וגדל, וזה 15 כשהפער הולך וקטן. כשהם התחילו את הפגישה, שנגמרה הפגישה, והתחלנו את הניסוי, כאילו את חלק ב', מכונית אחת ושתיים, מכונית אחת צוברת פער יותר גדול, היא תופסת פער יותר גדול, כי המהירות שלה יותר גדולה ממכונית שתיים. ולכן היה 15 והולך וגדל. לעומת זאת, בין 3 ל-2, המהירות של זו יותר גדולה, ולכן הפער הולך וקטן, ולכן זה לא יקרה. אז הראיתי את זה גם מבחינת משוואה, וגם מבחינת להבין את הדברים מאחורי זה. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבילימטיקה, שם השאלות מסודרות בצורה, בכל הבגרויות, עם הפתרונות, תשובות, וסרטוני הסבר לרוב השאלות. כמו כן, תמיד אתם יכולים לבקש, ואנחנו נעלה תשובות. בסדר? אז שמחתי לעזור, אני אשמח אם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. תודה, ביי, להתראות.